חזון ומעשה. חברים, דיברנו ודיברנו, אבל צריך גם מעשים, ועל הנושא הזה ידבר איתנו אליה קורין, בוגר תנועת הריבונות. איפה אתם? תן בראש, אתה פה. ערב טוב, חבר'ה. וואו. מרגש, מרגש באמת לראות פה את כולכם. טוב, דבר ראשון, אני באמת רוצה להודות לכמה אנשים נפלאים שבלעדיהם האירוע הזה לא היה קורה. אז דבר ראשון, לעוד פישרמן היורית, ולחגי טנא, הסיור, איתמר יום טוב, רכזי ופעילי נוער ריבונות, רכזי ההסעות, וכל בני ובנות הנוער שהגיעו, וכמובן, נדיה ויהודית, שהכל מהן, ואם שכחתי מישהו, אז אני מתנצל מראש. טוב, בדקות הקרובות נשמע כמה אנשים מדהימים שמדברים על חזון ומעשה. אני רוצה לגעת שנייה במושג חזון. במושג חזון. אני חושב שהחזון הוא בעצם הסתכלות שלנו על השאיפות שלנו בחיים בגדלות, במבט גדול. הרצל בחזונו הרים את המבט, וגם אז כולם הסתכלו עליו וחשבו שהוא דיבר שטויות. אבל הרצל באמת המשיך, הוא הרים את המבט, הוא חזה וראה לאן הוא רוצה להגיע. אל ישות עצמאית של עם ישראל. לפני כ-12 שנים, כשהוקמה תנועת הריבונות, אף אחד לא דיבר על ריבונות, בשום צורה. אבל היו שתי נשים גדולות עם חזון ענק שבעשר שנים הצליחו לסחוף לקונצנזוס רחב ביותר מכל הקשת הפוליטית, גם מימין וגם משמאל, לצורך ולחובה בריבונות על בקעת הירדן תחילה. וכן, מגיע להם כפיים, חבר'ה, מגיע להם כפיים. ריבונות על בקעת הירדן תחילה זה בדיוק מה שאנחנו כאן דורשים. כל בני ובנות הנוער המדהימים והאידיאליסטים שהתכנסנו כאן היום ובאנו לדרוש ריבונות על בקעת הירדן תחילה. ומחזון למעשה. אנחנו מסתכלים במבט של סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. החזון הוא גדול, הוא רחב, והוא מביט בעיניים גדולות על התהליכים הגדולים. אך בלי מעשה אין כל קיום לתכלית החזון. תפקידנו להיות אנשי חזון ומעשה ביחד, להוריד את החזון אלינו לחיים, לפעול למען החזון, לרצות את החזון ולהילחם עליו. מה זה אנשי מעשה? אז אנשי מעשה זה לדבר ריבונות, להגות ריבונות, לעשות ריבונות, להיות חלק בעוד ועידה, בעוד כנס, להשתתף בעוד דיון, לקדם את השיח. כל צעד קטן הוא צעד אחד ענק לקראת החזון. צעד צעד, קימה קימה, ואנחנו נגיע לשם. אין הטיפה חוצבת בסלע מכוח עצמיותה, אלא מכוח הדמדתה. אני רוצה להודות לכולכם שהגעתם לכאן, ומקווה שבשנה הבאה ניפגש בביקה הריבונית בעזרת השם.